יבוא מאז דף צדיק דושר פצחון בעזר השם סוף דרוש תשורי תושמה. מירלת נעמית נעסוגיה, רב חיס דעות גזוק תחידיש. אז מרגיקנס את המנשן, עושות מפרש גוון, תרומה, פומפיירויסט, תמאים, או פיירויסט תאוירים, השתהיתי לי משנה אז עליו נוח המול איבר מחן דתרומה פני תאוירים. אז רב חיס דזוק, אז כדי אז עולתה כאוס מחן עוד מגימחת, אז דתרומה ועושות מפרש גוון, פני תומדיקה, זול ניש חל זן. אותם רבי גפרק, תמידו יראיסי דוסחל, וי כנס חזר לא יקזן, וכי יש כויה בית חכומים לקרדובה מן התירה. איז רב חיסדה טיינת, אז יש כויה בית חכומים. איז יגמור איז ויתר ברנקט דוי חוכס, ואז רב חיסדה גברנקט צוזיך, ומאת זה מסחר ביום פות עובדם. תושמע, מומגילרנט, דהלוך איז, אז עזר אינו סנישקין קויין, אס תרומה בשויגג. דאפר צולן, פרן קויין, פרס וסיכם ור איליק תרומה, דזל בר קמוס הדיגסן, und die Peres wird takeilik und das geht auf Ankoyen. Hier steht auch halt Trumo Tmeo, Tomedike, was ist außer bei Achille von Ankoyen, aber sie Trume, keine Norm von dem Ankoyen, ist Meshalem Chulin Teurim. Aber bald steht in die Teire, wenn das an Ankoyen ist, Koidesh, Dover Arroilio ist Koidesh, darf ich Achille geben Chulin Teurim, soll keine Wehr normale Trume, der Koyen soll das können essen. Wie sein Schilem Chulin Tmeim. Hat gezahlt mit Tomedike, und das war תקייכת קודש, ועל תומדיקה כנכת ואין קודש. יישום חוסיימה משום רמיה, בשוי גרגות ניש גבוס אסיס תומדיקות גמיינצי תורדיקת אורס גמחת, תשלומו ותשלומין. במייזי תורמת גבוס אסיתומי, ומפונדס פנית הגצולת מידם, אין תשלומו ותשלומין, ואותם גיקנסת. אז איזו קצומחוס, וחכויים אומרים, איך עוד זה ואיך עוד זה, תשלומו ותשלומין. דוס ועושות גמחת, דוס גייט פרן קויין, די תומדיק יחול. נו, וחויזור משלם, אתם יקנסת, אז על נוחמול צון, תשחולין תוירין, על צון צווימול. נוחמול, נוחמול פיירס, דמזל מקמוס פונטורדיקה, ונדו שתי תירשין גיטן, ועוד נשתי לי כזה ויתרומה, ונדקויים פדינת, אז הקריק בידה. אז זה מגילות. ואבינה בו, מגימטרות, אינדי ברייסה, ראש תידו, במי זיד אין תשלום אוף תשלומים. פבוס. טובוי אולוב ברוכה. אפילו המחתס במי זיד, ווסידר חיסור. סיכום תמדנק. דאוכל מיני מידי דלויקו חוזה למי תומוסי. אהוד יגסן, תרומות מיו, אפילו מן הכויין איסטומי דס אוסה באכילה. ראשי זוקט, כויין טוי וסרס די תומי דיקה תרומי, איזו עבר העסק. כויין תומי, איז חייב מיסי. ועל נשכחי לצרס טוי דיקה תרומי, צו תומי דיקה תרומי, אלמו זה חייב מיסי. כי ואיגה מציין, אז פשטס נגמור חול שתית נשתה זה, תרוצים עובדים, חידוש מר אברנשבורג. וכל משלם, ונצולתם, בתדרך חול, ועוזדי חול נתקה תומדיקה, או בתומדיקה חול, יזדקו חוזה למיתומוסי, ונקוין יסתום מקנור הססן. יזרעה שזו, כלמייסה, ונר מן שגלם די חול נתמים. ונוסקז גימח תפת השלום מיתרומה, השתודי תרומוס על יגסן, ואותוס תרומה, וסבות ויתר עושה באחיל, ועשבי תרומה תמיו. או בלמייסה, ערף הזיך, ערות גבול צול גוט תזכן, ונר נם דיזך, ידוס גוט. ושפטר ואותוס, תרומה מסיבות נשגוט. תריסס לקצוע אנדר נקודה. מחזוק, אז דר מנש דליקט מרבי דקוין דליקט. דקוין דליקט תרומו תמיו, וסזרו אינו אלה עסוקה. דר מנש עשנן תחול נתמיים, ונדוס גיטר פרנקוי, מצידו ידליקט אמרו, די חול נתמיים, יזרו אלה אחי למי תומוסי. אז זה מגיע פרקט. ורום הרובץ אספה אינטפרם, ואמר לו קדי, אונקי נומן, בבייסי שוות הסגמפות, חיסור המחסר הסיפל דבר תבוך הקוטונה. אוכל תרומו תמיו, איזה ועדה משלם כל דו. הכל לכתחיל לצול תומדיקה, או דיגס תומדיקה, כנצול תומדיקה. אוכל תרומות תהוירו, דויז משלם דווקא חול תוירים. ונובדם שתי דרם שכה ברייסה, שילם חולים תמאים. סומכוס אוימו משום רב מאיר, בשויגג תשלום אוף תשלומין, במייזיד אין תשלום אוף תשלומין. וחכמים אומרים, בין בשויגג בין במייזיד תשלום אוף תשלומין. נו, וחויזר משלם, חולים תוירים. תנת רב חיסדה, ווס זוגדו רב מאיר, אז תומר עוד גיצולת מתחולים תמאים, איז בדיעבד אין תשלום אף תשלומים, מוסיגית נשום קויין. ואוכל דמידוי רייסה, תשלומי מעל יאווה. מידוי רייסה לסגות התשלומים, שתיתי ליטר ונוסן הקויין עשה קוידש, דובו ארויליו איס קוידש, חולים תמאים, איז רויליו איס קוידש, זוג טרשה, מודגעה עד נפרדי קבלת רבי לא אלון תרויס, אז אמן שימאפריש מנערו על היופה, איז חרדם תרומה. הבקי ואיגה זוג בזוכיסי לא ובין דברי רשי. אז תומדי ככם ורן תרומה דאפס דברינגר רבי לאי, אבל דאמן שעוד פיירויסט מים, נמת הרוב ונמת תרומה פיירויסט מים, דורות רבי לאי שחיד אישיז, אז אפילו מן הירוע על היופי ישחל, מן הרוע על הרוע ודאי, ועבד ישחל. הקופונים,
מדוי רייסי תשלום מגוט תשלומים. הצטר הזה, אז רגע את הספרן כהן, גאות עושם כהן. און די מקדש בו כהן אישו, דה כהן גטע מקדש מדי פרס האישו, דו זיינה, זה ספר מקדש מזיינה מומן, טוב סלו קידושי. הצטר ואומר רבו נקום החזל על זה זוגן, אין תשלום אוף תשלומים, ממילא סיגיירת נשום כהן, אותו מדה כהן מקדש גן האישו, איז דיש מקודש, וכושרין הנה שסי שלל ממדוי רייסי זה יום מקודש, מזרמטיר, זטמן, אז חכון מיוע הכויח, צועיק הזין דובו מן התארה. למה יישא טייספס עודו צווי האורס? קודם כל פרקטר, פבוסן משמדק דקפודם, המדוי רייסי תשלום אוף תשלומין, מוסיבר תרומה. הוא מרזוג מדה רבון עוד אין תשלום תשלומין, מוסיבר תאויס תרומה. הוא מכן הסניצן. מוסיכול, עזר כן הססן, עזוי ומדוי רייסי אסתר תרומה. זוג טייספס, עדוס מכן פנטפר, אין תשלום אוף תשלומי הסיגרת משום קויין, אומרי נוכן נעמי, סיבלי פטיילי, כנב הסניצן, אז יביא תרומה נודר ישראל כאן הסניצן. נוטי ספק נוח הקשה, ועוז די קשה, אז דהר קויין, ולוס מפקיע פונם קויין, המקדש האישו בסתמאתי רישסי של השוק, מכן נוח פנטפר מגלן צפות בפרדי קשיר. אז אפקר בזן אפקר, איז בזן הסמאפקר הסיני שדם קויין סגילת, ממלת הגדוש נשקי קידוש והסיני שאין הגילת. זוג טייספס, הדו פסצי שזוג, ועל מה פושה קויין, לכון תוגרונש פה אישי הגיוון, אז לא פסטן צומחן אפקר, זיין המומן. ממילא טיינת רב חיסדה דוזפ מווייטר, אז יש קוי הרבה את חכומים, לקור דובו מן התארה. ידי גמור הדויכה. מאי אין תשלום אוף תשלומי דקורם הרב מאיר? דבו אלה מהדר שלומי חולין תוהירים. אז עדף איבוצון בבד הדוס גייצום קויין, עדף הם נוח המול איבוצון לפור חולין תוהירים. פרק די גמור הבאזי יש לו כשום מחליק אז דו, יוחס סומחוס, היינו רבונון. דו זוג נוח החומים, אז תשלום אוף תשלומין, נו, אז חוי זו משלם, חולין תוהירים. אומר רבה חברי דרביקה, די מחליק הסיס ועוז דדים בשויגג. קונסו שויגג אותו מייזיד איקה בניון. רמי הרזוק תזה, אז עוד נשגיבוס הסיתו מדיקה, עוד סגימר בשויגג, איס תשלום אוף תשלומין הדף נשתי איבוצון. אז עוד סגימר במייזיד, איסתק את תשלום אוף תשלומין, או בהדף איבוצון נוח המופון תוהירים. קום מחכום זה זוג, בין בשויגג, בין במייזיד. איס תשלום אוף תשלומין וחוי זר משל עם חולין תוהירים. אז אל תנמוד גיקנסת שויגג, אותו מייזיד. קופונים איזוויתר אוגי פרק דיראי אפור רב חיסדה, מזאת נשזז המושג, אז חזל כאן אוי כזה נדבו מנתירי. תושמע פרבויות רב חיסדה ברגן הצווי תיראי. מום גילאונט, דם שניתמו, דם פון הקורב וסיתו מגיבון, יסתור מנוס נשפריצן. איצטר וזורקוי, אוטר עוז גימר בשוי גג, איז אורצו. אוטר יויצג מנם קורב, פאזריק הסדם, אוטר נשיויצג מנם קורב, דו קורב איז מורצה גיבון, עדף נשברי� ואוכל דמידוי רייסה ארצוי מרצה. אפילו אמרת במייזיד, איז דה קורבן קושו, דתניה. שתית חזל דרשן פן הפוסיק, אז דה ציץ וסיליקטו פן שטרן פן קוין גודל, איז מרצה אוף אבוי נקות שאים שתיתי ניטרס מנצור, אז תום עשיתו מגיבור ידוס מרצה. מה הציץ מרצה? על האדם ועל הבוסר פן הקורבן ועל החילב שניתמו, בין בשויגג, בין במייזיד, בין באוינס, בין ברוצן, בין בעקורב מפון ביוחיד, בין בעקורב מסיבת ציבור. און, ווס מייצי מרץ על אדם, עמוד גשפריץ דיבלות, ידע קורב מקושר. דפלייש, דוודא, פלייש וסיסטור מגיבור, אפילו נוכן ריצו ציץ תורמון וסישטסן. ווסי מייצי זוגן, עד הציץ מרצה כאילו דפלייש היסטוריה. אז למען דו אומר, אז מכן ישפריץ דיבלות אפסי נשתוק עם פלייש, דו איס כאילו דפלייש איזיודו, אז דו שפריץ מפון דיבלות איזיו קושר. זה בזר די חילב, דור וסרל, תסתומס נשתוקין חילב, כמני שפריצן דיבלות. הקופונים, שתי ידוע מדוי רייסה, איז בין במייזי, בין בשויגג, איז על למול, ידו ציץ מרצה, עד איזריקה איזגות. ומפונדה סגר מגלרן ואמר רבונון, לא יורצו אותו מסגימר במייזי. ובוזוק מנדמנשן, עד הקורם מספוסל, ונדס בגן הצוויתן קורם. וכעוד המהייל, חול נעזור, מדוי רייסה, ברינק תראי ברקר קורם, שחול נעזור. זה פמנד השקויה, ביד חכמים, לקודו מן התארה. אומר רבי יסי בר חנינה. מאי לא יורצה דקום, אני שדה ברגן עניים קום, עניים קום דף עתק אני שברגן לפליסק ובמייזיד. נו להתיר בוסור באכילה. אז מזוקני שאתה אומר פלייש היסטוריר, ועוד ישפריט זיתו מדיקבלות, ומכן הנסני פלייש, וזה פלייש ועטמותה באכילה, לא נוכל שפריץ ניבלות. נה, איבא צגימר בשויגה, כמה נסני פלייש, אז מה במייזיד, ממיקנסת, עתור נשתס ניפלייש. אבל ביילים, יסתק נסקאפ רובוי. פריד גמור, דניש לא נסני פלייש, איז איך תהכירה? סוף סוף קומיס אקרה אכילה סבוסו. הוא כסי ואוך לא יסום אשר קופר בוהם. מלמד שקויינים או יחלימו ביילים מסקפרים. זה פמנה אז ישקע בחכויים לקודור מן התארת, צונישט אסנו, מה כזה ניקפורי, פוני ביילים. אומר ליתרם גיימפרט, שייב אל תעשה שיינה. חכום ימושקין כויח, צו אוי כזה בקום ועשי. אז איבי די נידן, וספחיס דזוקט,
אז מינן טרומה בסמינטרד, אז טרומה מזוג ציחול, אז ארקן אססן, דוס אומז אישקי קויח. שי ואל תעשה, אז אם ידי מייסה מזוג אסניש די פלייש, דוס אישקי נקירס ועוד נקר מעצמו אם מתנישת אסן, דוס עבד כנן חזל מחם. הוא אומר לי, ון רב חיזת גר דם תרץ, זוג תפר רבן, בואי לא יסוי וח, חוד יבולט פרגן, אופ פרגן, ברנגן הגן צריש מפוני חוכס, אז יש קויח. אבל דרם פסמדוס, כן יש לניש פרגן. ווסי די גנצה רשימה אוריל. שתי תגמורי פסוחים ביסיל אל אלטן, אז יודע גזיר אז חזל, אז הגר וסך מגייר גיוון, אז הריבר, המילה, מתעטבילה, דאפיצטר, ורן, אז היא והתום אמס, אפרי בגן הזו השלישי ושבי ומשפטר טייבלן, נור שפטר ואות אותו. הסתומס ערב פסח, ונקן נשתון יום צו, הריבר גן דיגנצה זה אכפר פסח, זוק מנם ניש ברינגן הקורם פסח, אפילו מדוי רייסי זה אותו, נקן מגן הקורם פסח. אז זוהי, אינר וסדיו בקומן הזועס, שלישי ושבי, אטום אמס, ונדזי בתתוג, איזויז גיפן לשבס, ונשא ערב פסח. מן התארי נשתוק אין שום מיסר, צור מה זה זין שבס, חזר לום גוי זה גיוון, שמו יעברנו דלדם דפשו סרבים, זין נשמע זה, וממילא ברינגנשקין קורם פסח. ואי זמל, יוי משמיני, פלטוי שבס, מחמן הבריס שבס. אובר, דווקא דבריס עלין, דעל למכשירים, איז להלוך אין איש דויך שבס. ונפילס נורא דרבונון, ברנגן דמיזם לברנגן דמסר, פונצווית ומפלץ, דרגגויס, חצרס וקרפיפויס וסינורא דרבונון, חזל העמידו חכום דברי המוקוים, במוקוים קורס ומזוק, מחניש דבריסיין, מחוס מורגן. סדין בציציס, המנשות הבגד פומפישטון, און, עדיו זאת נלגן ציציס, מדף לגן זה מתגעת עונד עם הסכתה, עדיכות תתחילה, זה עזן אף כפון צמר. אייסי קיליים, אז אם מגלון דורות נשתיתי פוסיק לו סילבה שעטנז, גדיל אם תעשה לכו, דרש מפניס מיכס, אז בציצס איזמו אותה כליים. קומי חזל זו מגוי זה גיוון, השם הוא עוד מחם בקסוס לילה וסיפות אופן ציצס נוטבת עליו כליים, אופן גזוקט, לידניש כאין ציצס בהסודין, ונגיים מתאבק אדון כאין ציצס. וקיפסי עצרס. עזרה שלו כלוי קיבלתי מרבו איסאי, או מכל מקום כך נראה בעיניי וכושר הדובו. זדה ברייסי וסיבות גברינקט עם מסכת הביצה. שבועס, יום תב שבועס, דפם רינגן, צווי כבוסים. סיזיב חישל מציבו. הביא את זיים, אותו גישוכתן, שלוי לשמון. הזדה לא חייז, משפריץ דיבלות ומאז דיפליש. וסיבבו סדרו שתם משתם מסכת הזבוכים, כל הזבוכים שנזבחו שלוי לשמון, למור של השלוצה שכתן פה שלום, את הגישכתן פה אוילו, איז קשיירים, אלו שלו יולו לבי למשם חויבו. ומילא ספושת השלומים, משפריץ דיבלות ומאז דיפליש, ומדב רינגן אנדר צווי כבוסים לחויב עשה ציבו. הוביל זן עשי חלגי ון שבס, אין תקלוח כן נשבו אס חלזן שבס, וזה רצאית על פי הריד כן זן שבס. וסיגי ון די מייסה, איז תומר, אירות, גישוכת נשלה לשמון, זו לא נישט זוי רגזן דיבלות, אם זו רק הורצו, לכתחיל זו לא נישט זוי רגזן. פבוס, מדי רייס יש תוקי שום איסר צו זוי רגזן דיבלות שבס, ווס דר איסר? אלו מאי, חזר לא מגוי זה גיוון. די זריקה, איז אויקר, דר נישט זוי רגזן, איז אויקר דרי אסס, דר אסף וזריקה סדם, זה הכושר השלומים, זה נשדו איך השבס ועל זה נשקי שלומים למשל מציבו, אבל זה הכושר השלומים. הוא נדר אסף ונקטור עשי מורים, הוא נדר אסף ונחיל אז בוסו. ואם אינו סויקו, סיבה איתו בשבע אל תעשה. ושויפו, חזל זורן ששון נפלתו איש אבס, בלוס בני שויפו, שם יעברנו ברשו סרבים. ולולב, הסתומר דרוש תוקסוק אספלתו איש אבס, שוקת מניש לולב, או בנקבול תפרי, המזאת אז יש קויה בלחחומים. או ברעשת כולו נעמי דיגנצה רשימה שי ואל תעשה נינו. מסטייס ושטלצח מילי דיגנצה רשימה פשטייטמן. אובר ציצס מזוקתם טו אונדם בגד אונקי ציצס סיכום ועשי. זוק טייס וס הגרויס היסוד. בישה סמן שטו צחון דו בגד איזה נוח נשחייב. נו נוח אונטון כסוס חומש מה שאתה מחוסה בו. ממילא איז נו נוח אונטון ואותה חייב צומטה זין ציצס. איצה זוק בנם זין נשמעתיל ידוס שי ואל תעשה. תושבה, פבוד מחיה זן רפריז לפנת צוויתם פלץ. שתיתי פוסיק אילוב תשמון, אז זה השתית בנובי אמס. ווס מיינט אילוב תשמון, אפילו אוי מלאכו אבויר הלחס מכל מצווה שבתוירו, כגוין אל יאו בערה קרמל, ווס מעט מקרבין קורבונס, מחוץ לביס המקדוש, אותו דודו הקורס פון שחוטי חוץ, הקורס פון מלזיים בחוץ, איז אקויל לפי שו שמלוי, תום זה הצריך, פולק פניו נובי וממחת הזה. זה פמנה, זה יש כה בית חכומים? זה לימור שיין אוסם בנובי, תכסיב אילוב תשמון. פרק דגמור וליגמר מיני, אז חכוי ומה כוייך? אין תפה דגמור מיגדר מילסה שיינה, זו משקי כוייך צינגנס נוריקה זין, הלמול,
אונקין נופלפס, עשי בפן נחשש, עד מת פה אישי הזן. נוטו עמידיו גוידר הנגיביס הזה, חזי וידורטן. אז מידם, אותו ליו הנובי, צריגר בין כלל ישראל, זו נג'יין, די אוהב די הבדי זורף ונדמבל, אותה גאה את האקסטר הצריך, כן אורס מחן, לס איז גרדר ואת הקונה. אומני שאתה ממחת, אז נמוש לברון זה מייסה, עלי תרומה היא נשחל, כדי אז לא אופנה מן תרומה, דוס, כן אין חזן נשמחן. תושמה, כמו מגילרנט, אז וי את זין, המנץ עוד גישיקט, הגט, מתשליח, צוסגם פזיין וייב. און, עקום צו די וייב, עוד עקום צו משליח, ונזוק, דרגט איז מבוטל, דוס איז בוטל. עובר וי את זין, הגייט עם בזן, עזוק, חוג גישיקט השליח, מתאגט, עירבו לסמבט לזין. איז, מן התרד הביטל הביטל. איסקר מגמלי לעזוקם, זו לסניש מחם. פאבוס, נתיקנו אילם. ולרת מחה זה, דשליח ויסניש דיווי ויסניש, יקריק דם גט, זיגי זאת חסנם את הצוויתם, ונקינת על הממזירים. אותה גימחת את הקונה, המזוניש מבט לזין, נו בפני או אישו, עוד או בפני דם שליח. ומגילר נדבי את זין ביטלוי, עוד יום מבטם השלוי בפניהם. מבוטל, ונדגט נשקין גט, דברי רבי. רבו השם גמלי לא אמר, אינו יוכוי, לא לבט לוי, ולא לאוי סיפל תנוי. אבל תומר הזור המכן יו, אם כן, מה קויר בזן יופי, בזן שלמד את הקונה, המכן יש מבט לזין, ווס אסטרופטון. אז אי, אומר גילאונט, ואורך דמידו יראיסה, בוטל גט, וקודמנס נשיקו מצודי וייב, כמה נשאר מבט לזין. ומשום מה, קויר בזן כושרין אלה שסי שלאלמה, זה פנת יש קויר ביד חכוים, לקדור מן התארה. נגמור עדו איכה. מן דמקדש ירנה סמכת קידושן, איזה דיית דרבון המקדש, אמר גירת עונם דמפריק. ידע ריד זוקט, אז המקדש דיווייב כדס מוישה וישראל, על דס חכומים. ואף כאינו רבון על הקידושן, כומה חזר לנו זה זוגן, תומר עוז גישיק תגט, מושפט עשתם בבת גם לדגט, שלוי בפני דם שליח. זוג מירה די קידושן לכתחילה ולסגעת נדיווייב, איניש כקידושן. זוג טרשם עוד גינו מן די גלט פן די קידושן, ומדגמחת אפקר בזדן אפקר. אז תהיגם ניש דיין הגלט, אידי כינוש ניש חל גיוון, איזי כמונש גיוון די וייב, ומילא זיווה את המות על השוק, ניש תלצנגט, נו על זדה מפקיינו. פרק די גימורם, אומה לרבין אל הרבה שאותן ארדה קודיש בקספה. איסקן החזל מחר, אז למפריע גיוון די גלט ניש איינה אפקה בזד נפקה. קודיש בביה, מה איקה למימה, ואיסקן החזל דנס פה מחר? אין תפה די גימורם שביו רבונו לבעילוסוי בעילס זנוס. כאילו סבנה בעילס זנוס, נוסי ניש קוינה. מה יעשה, דרישון עימות של זה, לפרים הופעה שעושה את זה פשעת. ועושים בכלל די גנצי קשה ומדב זוגה בכסף, מה זה אפקה בזן אפקה, אמרת החוג ירד. ידע רינר מקדש כדעס מוישה וישראל, על דעס חכומים. אז זה האמת שמקדש על תנאי גביסר בסגביסר תנאי. ברגע לתנאי ניש נסקה עם גיבור, ידי קידושן בוטל. עוד גמר בי תנאי, אז חזר זה למסקים, חזר זה נשמסקים, ואותו יש קידושן. ידעשית ומקובצת נקסו וסימס ברזי. רשת פשטן, ננסי נשמה משגימחת על תנאי. אז נובן בזן וילן, זו זין די קידושן. ועושימי צדון, השתל צחצו, כדס מוישה וישראל, שתל תזחצו, ואו שתל תזחצו. איז בכסף, פשטי בדרשה שתל צחצו, אז תומר חזר למחלי זין, עשי אפקה בזן אפקה, וזין אפקה בזן אפקה. או בבבי, ואו שתל תזחצו, התומר חזר וילנישט, אם נסביע זנוס, או תורב בן הווירה, או תגמח צטעם הזנוס. פדפה, עוד יגמור גפרקט, עוד יגמור גאמפות, שעביו רבון על הבילוס הביל הזנוס. מרגע אשתל צחצות סוחחומים, איז חחומים זוגן הסיבות כאילו הביל הזנוס, איז ארד דמס ישגמח כנווירה, ולא תרצו ישגמח פזנוס. או באשתל צחצות סוחזל, ומחזל זה נמחלת עדי בעילי זה ביל הזנוס, ממילא, מדעתה כנשכוי נדיבי מדי בעילי. תושמה, אומר רבי לוזר בן ינקב, שומעתי שבזן מקין, זה כנגד מלכז ואוינשין, שלא ימין התרא, אפילו עזר ושתיתן שניתרה מגיד תזה אוינש, ולא ילעבור על דברי תרא, תרון השתרגן על המנשם עושה מקום את המשכמיסה, קלאפ מה משקות המשכמלכס, אלו לסי סייג לתוירו, מגנזו אסמך, כדי צוהלתן די מצווס, ומייסה בודו מרחוד, שרוחב על סוס בשבס, בימי יבונים. דגן צריס הצוראית נזנור מדי רבונון, המשנה ביה, מדי רייסה מגמרית נופפרת שבס. והביאו לבזן וסוקלו, כאילו מחל לשבס גיוון. לא אם נשרוי לכך, אלו שעשו צריכו לכך, וסמן הזינזל, הניחה שבס. ושום מייסה בודו מרחוד שהתיח באישתוי, הגיוון מתותח הסתהינו, והביאו לבזן, אפילו סינור הרשדוקט שהטיח בועל, סינור החיסון צניאס, יש כישו מיסון. או והביאו לבזן, צמחתי מיתן גס, מונת הרבים פנתנו, נגמקתי בזן, והילקו. לא אם נשרוי לכך, אלא שעשו צריכו לכך. זה מה, אז חזל עומק כויח, אין צפה לגמור מגדר מלסה, שיינם, ודף גוידת הנזב, אז דרוי למספרוץ. מגוון פורוצין הווירס, בדי הרייס דורט מלימייס איפה ניתיח, מלימייס איפה חילו שבס, מן פורוצין חילו שבס, דורט אמזה אקסטר זכו, בגי מחת הקונה, אז אלה מול די טרומה נישקין טרומה דוס נישט. ווסר מגילרנט,
ולוי זה וזה מתאמילו. אז תומר דה מני זה הכהן, תור דה שמתאם זה ניש דה ראשטמן, ונכת ניש דה צוויתמן. דה צוויתמן יש פושט, הניש תרומן בכלל. דה ראשטמן, לכאור המג, ועושה זוג הכנס, זוג דרישויני, ועוס פסטה כנס, כנסס תראה פסדמן וחשמתאם מפיו. אלו מייס מוזן לדוי רייסה, מינו לא נתקד יחסיב. שתיתים פוסיק בר כהן, כי אם לשאירו יקור יבילוב, פעם בג מתאם זה. ואום אמר שאירו איזו אישתי, וכסיב שתי דורתן, לא איתה מבעל בעמוב להי חלוי. מג מצומיתורניש, נתרץ איז יש בעל שמיתאמה, ויש בעל שאין מיתאמה. אוקיי, צא מיתאמה הוא לאישתי כשאירו, או בתומס להי חלוי, זה אישו פסולו לוי. איז ואין המיתאמה לאישתי פסולו, זה פוס לגבור אופם, ואז זה כאילו הזנוז גיוון, הוא נזנוז ועוציא פוס ללבי לו. ועושה מגלנט ולא איזה וזה, זה הכויים במציאוסו וכולו. דוב ועוס פס סבך הכנס, דף סטחיר קנסינן, יבוא בסטר קוינס, הדרמן קריקניש די מציא, נעל לזכם. נתר את סיס טיימר היום הרבון המציא הסיס של הביילו, כאיך ידו לתהב ולהיבי, כדי דן ז'אן קינג קריג, ארץ זוג איר גידו מזוינס, דונם סעד המציא הפזיך, או ברוכה, תהב ולהיבי ואיבי, זו זה אתה כזה ענה קריק צובי שם זה, יותר רגטן, עוד נשגיזור דן ז'אן קריק צובי שם זה. ועושה מגילרנו אותו במייסי יודו, בקום תרכניש, טיימר מה היום הרבון המייסי יודו לביילו, משום דקוח למזוינה, קריקצי, קריק טרשטודן, מייס יודו, אורך הקים דה מזוין אל לסלו, ולא, זאת ראש כסחוס מזוין סמלגירת, מייס יודו, לאו די די. ועושה מגילרנד ולא עם מייפון הדרו, אפלו נשדר ראשטמן, ובוז לטיים ממה יומר החמונה בעל מייפיון. כדי שלא תסגנה, למושל נדראינו נפש, יצא כשתרום ואשר שלא יסקשת, יסקלו שתסגנה על ביילו, מגימח תזקן מייפו זיין. אורך, ועוס מביל הזו לגטן, תסגנה ותסגנה. אוי סבס ישראל נפסלו מן הכהונה, וכולו, פשיטה. עבד עזיברת הזוין עבוד ציפוס לכהונה. דתר הציז בסלייבי מן המייסר יצטריך לי אופן אגב דם גזוק תכת, אז אבס ישראל נפסל לכהונה. פרגד גמור אותה כהו בסלייבי מן המייסר, ממיפסלו בזנוס, אפילו לא התרבמי ארבס הזוקת, הזרים זנן אוסר עם מייסר, או ברבה הסלייבי וזאת מזנה גיוון, יהיו בזה גמם איתה אוסר לזוות הזוינו, יזוות נשפוס למאכילס מייסר, ואותני, לביאו שניש בייס, צוביש ניגויים, אוי שניבה לו בעיל הזנוס, ידע שבו יודע עכשיו השם הוא ניבה לו פרדמוס התרשוי וגוון, אין נויסטנים לו מייסר ואוי חלס, נו בקויינס, בסקוין נפסה לו מן התרומה. זה פן, הוא דיברה איסה דוקטייס גייזיכו לתרמיה, לא את חכום עם הסזרים ווטר, דף מניז'וגן, שתי דו קלורה זיוורט נשפוסל, פוסטה כברון זה נמיש נוורט ציפוסל, הוא מאפשר שדו ידע אקסטר כנוסה, אז זיוורט פוסל, הוא מבוס ידע כנס דוקטייס סווייגינג, עוד את אקדימיש נעל דבי רמיה, ונדקנה סיז הזאת הזין הזי והזר, וזה תורניש תסם מייסר, עוד לסגית אפילו וחכומים, וסבד אסם מגזי, נשתור גבי הזר, נו, מגיטר, מדיקן סתם, מגיטר נשכי מייסר, פבאס לבי כמה נורמל גבי מייסר, פעיר גיטמן נשכי מייסר, ויזדו, יזדו צדיק.